היצירה שתחתום את הקונצרט החגיגי שלנו הערב היא לחנה המרגש של יהודית רביץ למילותיו של אהוד מנור, אגדת אופליה. יהודית רביץ היא אחת היוצרות הבולטות והמצליחות ביותר במוסיקה הישראלית. רביץ, שהלחינה והוציאה אלבומי שירה רבים, חיברה את השיר הזה לאלבומה דרך המשי, שהופיע בשנת 1984. האלבום זכה להצלחה עצומה, וכמה משיריו הפכו ללהיטים גדולים. השיר, אגדת אופליה, נכתב על ידי אהוד מנור, על פי המונולוג במחזה המלט מאת שייקספיר, המתאר את מותה הטרגי, ספק התאבדות, ספק תאונה, של אופליה, ביתו של יועץ המלך. אהבתה התמימה של אופליה להמלט נוגעת ללב, בעיקר לנוכח התנהגותו ויחסו הקשה של המלט כלפיה. על אף שבתחילה מפגין המלט אהבה חסרת מעצורים לאופליה, הנה במהלך המחזה הוא הופך את אורו כדי להשיג את מטרותיו, וקורא לה אל המנזר לכי, לא אהבתך. לאחר שהמלט הורג את אביה בטעות, מאחר שחשב שהוא המלך עצמו, אופליה יוצאת מדעתה, ולבסוף מתה בתביעה בנחל, שלתוכו נפלה מעץ ערבה שעליו טיפסה כדי לשזור עליו פרחים. מותה העלום מעלה שאלות רבות, ודמותה היוותה השראה לעיבודים מגוונים בשירה, בספרות ובציור. אחת הדוגמות הידועות היא הציור המפורסם של ג'ון אברט מילה, הקרוי אופליה. התמונה מתארת בדיוק כנאמר בשירו של אהוד מנור, את רגע השיא המצמרר בסיפורה, הרגע שבו, לאחר נפילתה אל מי הנחל, פוצחת אופליה בשירה. הנה שני בתים נפלאים מהשיר. טיפסה היא על ענפי העץ הרוטטים ממעל, ביקשה לקלוע לראשו פרחים ועשב בר, אך יחד עם הזר נפלה אל מי הנחל, כשענף שוטה אחד בגד בה ונשבר. אופליה. לפתע את קולה נתנה בשיר לשניים, כאילו לא ידעה דבר על גודל אסונה, כאילו היא עצמה נולדה לחיות במים, כאילו מימים היו מי נחל מעונה. לערב הזה עיבד המלחין הצעיר עמית ויינר את השיר לרביעיית קול, למפוחית, לצ'לו ולפסנתר. לביצוע אגדת אופליה את יהודית רביץ ואהוד מנור, אני מזמין את הזמרת דנה הרץ, את רוני איתן במפוחית, את עליה ארדל בצ'לו ואת חי בר דוד בפסנתר. הארבעה עובדים בהדרכתם של עמית ויינר ואולג בוגוד.
אשים לו תאה, עבור תוך רגע קל.
מתכבד להזמין את המעבד, עמית ויינר. ותודה מקרב לב לדנה הרץ, לרוני איתן, לטליה ארדל ולחי בר דוד על ביצוע שירם של יהודית רביץ ואהוד מנור, אגדת אופליה, בעיבודו של המלחין עמית ויינר.